אז השליחו את זה על כל הליצנים, ויצאו להרביץ לכולם, ואתם יודעים, יפה, יפה, מיוזיקלי, מיוזיקלי זה תמיד טוב. מה עומד מאחורי המיוזיקלי הזה? צהריים טובים חברים, כאן שר קליזו, וקודם כל ולפני הכל אני רוצה לאחל יום קסום לכולם! יום מלא באנרגיות ווייב חיובי! כמו שאתם שומעים חברים, אני עדיין מצונן, אני מצונן ולסמולקין כואב רגע. מה זה כואב? אני לא יכול לעמוד, אני לא עומד עכשיו. אנחנו חייבים לעשות משהו בנידון, סמולקין. בוא נלך להביא איזה משחות וכאלה, בנגל. אני חייב, אני לא יכול לדבר, אני... אתם שומעים את זה? אני מאמין שאתם שומעים את זה? שומעים את זה. זה שמי? זה שמי. זה שמיע. למה, אני מדבר, אתה יודע, ואני מרגיש את זה, וואו. מה גל? וואו. זה סטייל של החיים. בן? בן? בן רצון? אתכם, אתם איתי? זה הפינה שלי, תתרגלו. זה הפינה שלי, זה כמו שאני עושה ולוג ביוטי. אוקיי, תקון קטן חברים, אתמול אחרי שסיימנו את הוולוג שלנו, יצאנו לחפש פה באשקלון בפארקים ליצנים. ולא מצאנו כלום. אז היינו פה באשקלון ולא מצאנו כלום, וזה באסה, כי רצינו להתקל ולמצוא ולצלם ורייטינג, אתם יודעים? אז אני קורא לכם הליצנים. אם אתם רוצים להפחיד אנשים, אל תפחידו ילדים קטנים. בואו אלינו, לבילת מי וייב, תפחידו אותנו. מחכים לכם פה, מחוץ לבית, כמו שאתם רואים, יש לנו את היער הענקי הזה ש... וואו! תמונה יפהפייה, תקלטו איך זה מצטלם. יופי, יופי. אני אצלם לכם. כמו שאתם רואים את החלון חברים, בואו נצא החוצה. יש לנו פה יער ענקי ויפהפה, זה בעצם שטח מושלם להפחדות. אם אתם רוצים לבוא, קצת להתעורר, אנדרנלין, להוציא אגרסיות, אתם מוזמנים לבוא לבילת מי וייב חברים ולהפחיד אותנו. בואו נחכה לכם פה, נכון? לגמרי! לגמרי! אז אנחנו מוכנים, בלי גרזנים, בלי גרזנים, בלי גרז מדמיע, לא נעשה לכם קטע, אל תפחדו, רק רוצים לצלם אתכם. בואו! בואו נתחכה לכם, וגלסי, גלסי! וואו, מאמן! מדהים. אינטרסטינג. אז לפני שמתחילים משהו חברים, לפני שאומרים משהו, אני לא יכול לדבר, ואני חייב לשים טיפות אף ולפתוח את הצ'קרות, או... איך שלא קוראים לזה, תעלות אף, בסדר? אז צענו לבית מרקחת, בית מרקחת, בית מרקחת, צענו לבית מרקחת. וואלה, בן אדם, מה עובר עליך? אחי, זה פותח לי את האף. אחי, אתה צריך עזרה. זה פותח לי את האף. צריך עזרה. אתה צריך עזרה. אתה פותח לי את האף. פתוח שוב, אני מרגיש את כל התעלות, כל העברו, חברים, אני יכול לדבר בצורה נורמטיבית, חלקית. כן, אני עדיין על זה, זה עדיין חלקי האמת. חברים, מרגש אמר ראשון החורף! כן, טפטופים! אני מתרגש שהייתי עד ותפסתי את זה. היורה, לא? אני נולדתי ביום שישי ה-13, ביום שני בשעה 10. כי נולדת בחורף. נכון מאוד, ומה העניין? אותו יום היו רעמים וברקים והיה כאילו ממש לילה סוער, והיו 12 לידות של בנות ואני הייתי הגבר ה-13. אתה היית הגבר השלושה. הייתי הגבר השלושה. היו 12 בנות שנולדו ואתה נולדת גבר יחידי? גבר יחידי. בכל הבית חולים? בכל הבית חולים 12 לידות אני הייתי ה-13. אחי, 12 לידות בבית חולים שלם זה כלום, לא? ביום אחד. חברים, ראיתם יוטיובר חולה, עושה ולוג? האם אי פעם ראיתם דבר כזה? מוזיקה. בואו גל! אבל עדיין אוהב אותו, אני צריך להתאכלס. קיץ זה מונטוני, יש לך שמש וחם לך. זה מה שקורה בקיץ. חורף אחי, גם ימי, לפעמים יורד זמן, גם אם לפעמים ממקם, לפעמים עונה, יורד מפעמים. חורף תמיד קר. עזוב, קודם אחי, מה יש לזה? דאנס, חורף ועדרים. מה שכן בסה, צריך פעם. אתה יודע, צריך צחצה, נכנס למקום, בסה. אחי. עשתה פה סלטה? נתתי עכשיו סלטה, אחי. די. קווין לימד אותי. כמה מילים הוא נתן לי. כמה מילים, קצת ביטחון, קצת ביטחון. פייבר, אם אתם זוכרים את זה, תגידו לקווין, הוא חושב שאני לא יודע לעשות סלטה. עשיתי לה טרמפולין, אחי, פעם אחת. דפקתי את הקרסול, שם בחומה, אחי, וזה איזושהי טראומה. כמו שאומרים, אחי, יש אופן לעשות את זה. לעלות עליו בחזרה, אז זה מה שלא עשיתי. זה בעיה, יצר טראומה. אני עשיתי, עזרתי עכשיו והוא הולך לטרמפולינה. וואלה, עוד נשיקה, נשיקה. אתה רוצה לק? אתה רוצה לק? לא. אתה לא רוצה? לא, לא, לא. עוד הלובה, אני לא בקטע של לקים. לא בקטע של לקים. זה מזיע. אוקיי. תקופה ואז אני אף אחי ואני... ששש, תן לי שנייה. ואני נלחץ שם. תן לי שנייה, תסתכל על אבא. אין יותר שר, אתה סלטה. תן, תן. אתה סלטה, אחי. אתה סלטה, אבא. הוא עשה סלטה, לא משנה אם הוא נתן לי בטה בראש. הוא עשה סלטה. בטה בראש, אמרתי לך. קאט פריים, בואו ננסה להפין את הבעיה, מה אני עושה לא נכון, אחי? אתה קופץ לרוחק. אתה קופץ אחורה. למה זה קורה אבל? שם זה לא קורה לי, פה זה קורה לי. כי אתה עולה פה, וזה בשיפוע, אז אתה פשוט קופץ לפה. אתה צריך לעמוד במקום שהוא ניטרלי. בין האזור הזה לבין האזור הזה. בואו לנסות לקפוץ קדימה? לא, אתה קדימה, מה יש? אתה רוצה קסדה? לא. אתה רוצה קסדה? לא.
אתה ראית איזה ביטה הבאתי לו מקודם? לגובה! פה. כן, כן, ככה. למעלה ולתפוס ברכיים לחזה. סע. קדימה אבל. אני גמור, קדימה אבל. הוא מתחרבן. אני עושה לו חרבן מכסיים. גובה? רגע, לפה. כן. אבא? רגע, אבא. אני צריך לקפוץ לפה. כן, אתה תשע פעמים אמרנו שתוציא לקפוץ לשם. אני משריש את זה לעצמי. לפה. לשם. לפה. עכשיו, תן. רגע, לפה. תן, תן. מה זה הרגשה, אחי? אני רוצה באמת חברים. הוא עלה לסוס. קווין, אח שלי, תודה רבה, אני חייב לך את סלטתי. כן, חברים, כמו שאתם רואים, קווין חבר אלינו, ומי שלא יודע, קווין יודע ברייקדנס. וואו שלום חברים, אני סיימתי את היום שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. אני חוזר בי, אנחנו לא נלך לחפש ליצנים, לא היום ולא מחר, ואנחנו מעדיפים שליצנים גם לא יגיעו אלינו לווילה. אנחנו ראינו חדשות, ראינו מה קורה, והאמת שזה עבר את גבול הטעם הטוב. זה באמת יצא משליטה. אנשים אשכרה יוצאים מהבתים בשביל לצוד ליצנים, בשביל לתפוס אותם ולהרביץ להם, וזה פשוט מוגזם, זה טרנד כזה. הליצנים זה בסך הכל חבר'ה שלקחו את הטרנד הזה מאמריקה, וכמובן שאחד הגזים ועשה, אין לי מושג במעשה, אז השליחו את זה לכל הליצנים ויצאו להרביץ לכולם, ו... אתם יודעים, זה פשוט יוצא משליטה, עדיף לא להיכנס לזה, אנחנו מעדיפים לא לתת בזה יד. אתם שם בבית, חברים, הצופים, אם תכנתם להתחפש לליצן, לא, ללכת לצוד ליצנים, אל תעשו את זה, זה באמת על הפנים, זה יוצא משליטה וזה יכול להיגמר באסון. אנחנו רצינו לעשות את זה, ואנחנו הבנו שזה לא נכון וצריך למגר את התופעה. אז לא נרכב על הטרנד, חברים, מה קרה? פעם אחת, הכל בסדר, to do bomb. אבל בהחלט אנחנו צריכים ללכת לראות את הסרט It ופעמון. היום פעמון הולך לשירה בן ארי. שירה, תודה רבה שהפעלת פעמון והתחלת לקבל עדכונים חמים. ממני חברים, אם גם אתם רוצים לקבל עדכונים חמים על כל ולוג שאני מעלה ותודה אישית ממני, תירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותגיבו למטה בתגובות כשסיימתם, אני בודק את זה ואנחנו ניפגש מחר חברים, כי גם מחר עולה ולוג חדש. אלו החולצות החדשות שלנו חברים, חולצות MyVibe מוצבות בסטייל. החולצות זמינות עכשיו באתר שלנו בכתובת myvibeshop.co.il. הקליקו על הקישור.